שלום וברכה, מסכת פסחים דף פי זין, בשעה טובה מתחילים פרק שמיני. אומרת המשנה, האישה, בזמן שהיא בבית בעלה, בגלל שבזמן האירוסין היא אמנם נשואה, היא אשת איש, אבל היא נמצאת בבית אביה, וכשהיא נשואה או כונסה לתוך ביתו, אז היא עוברת לבית בעלה. פעם היה זמן גדול בין שני הדברים, היום אנחנו עושים את שניהם תחת החופה. אז האישה, בזמן שהיא כבר בבית בעלה, אם שחט עליה בעלה וגם שחט עליה אביה, היא תאכל משל בעלה, כי סתם ככה דעתה למנות על של בעלה כל זמן שהיא לא אמרה אחרת. אבל אם היא הלכה רגל ראשון לעשות בבית אביה, אומר רשי שכך דרך הנשואות ללכת לבית אביהן רגל הראשון שחר הנישואים, אולי זה המקור למה שאומרים לזוג צעיר שתמיד שנה ראשונה נמצאים פסח אצל ההורים של האישה. אז במקרה כזה, אם שחת עליה אביה וגם שחת עליה בעלה, היא תאכל מהמקום שהיא רוצה. מקרה דומה, יתום ששחטו עליו האפוטרופוסין, דהיינו שמינו שני אנשים להיות אחראים על העניינים הממוניים שלו, וכל אחד ימנה אותו על הפסח שהוא שחט, הדין שיוכל במקום שהוא רוצה. לעומת זאת, עבד של שני שותפים לא יוכל משל שניהם. הכוונה שהוא לא יכול לאכול לא מפסחו של זה ולא מפסחו של זה. כי אפילו אם אחד מרשה לו, אנחנו צריכים רשות גם מהבעלים השני, והתקנה היחידה אם הם יגיעו להסכמה ביניהם שהוא ימנה על קורבן הפסח של אחד מהם. דין אחרון, מי שחציו עבד וחציו בן חורים, הוא לא יאכל משל רבו, כי רבו לא פרייר, מסתמה לא היה דעת רבו לתת לו בחינם על חלק החירות שבו לאכול מהפסח. המשנה במקרה השני אמרה שהאישה יכולה לאכול במקום שהיא רוצה. מדייקת הגמרא, שמעת מינה, אז אתה שומע מזה, יש ברירה? כי הגמרא מבינה שזה מהמקום שהיא רוצה בשעת האכילה, כאמר. זאת אומרת שבשעת השחיטה והזריקה של קורבנות הפסח, לא ידענו אם היא רוצה לאכול אצל בעלה או אצל אביה, אבל מאיפה שהיא רוצה, זה מה שמראה למפרע. זה הכוונה, יש ברירה, מתברר למפרע, שהשחיטה והזריקה של הפסח הספציפי הזה נזרק עליה. דוחה הגמרא, לא. מה היא רוצה? מה הכוונה שהיא אוכלת במקום שהיא רוצה? שבשעת השחיטה שאלנו את פיה, והיא אמרה, בזה אני רוצה. ולכן מכאן אין הוכחה להאם יש ברירה או אין ברירה. שואלת הגמרא, הורי מינו? סתירה, מברייתא למשנה שלנו, הברייתא אומרת, אישה, רגל הראשון אוכלת משל אביה, מכאן ואילך, אם היא רוצה, היא אוכלת משל אביה, ואם היא רוצה, היא אוכלת משל בעלה. זאת אומרת, שברגל הראשון סתם ככה היא אוכלת משל האבא, ובשאר הרגלים זה או משל האבא או משל בעלה. לעומת זאת, במשנה שלנו אמרנו שברגל הראשון זה במקום שהיא רוצה, דהיינו, או משל בעלה או משל אביה, ואחר כך, סתם ככה, זה דווקא משל בעלה. עונה הגמרא, לא קשיא. כאן ברדופה לילך, כאן בשאינה רדופה. הכוונה, במשנה מדובר שהיא לא רדופה לילך תמיד לבית אביה. למה? דבית בעלה חביב לה, ולכן כל שאר הרגלים היא ודאי הולכת אחריו. אלא מה? רק הרגל הראשון הוא ספק. לעומת זאת, הברייתא היא מדברת שהיא רדופה ללכת לבית אביה. זאת אומרת, היא כל הזמן רוצה ללכת לשם. אז ממילא, גם ברגל הראשון ודאי הולכת אחרי אביה. ומכאן ואילך יש לנו ספק. ומגביעה הגמרא, פסוק שמדבר על קלה רדופה, דכתיב, שכתוב בשיר השירים, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. דהיינו שהתחבבתי עליו ונמצאתי שלמה לו, ועל זה, ואמר רבי יוחנן, ככלה שנמצאת שלמה בבית חביה, ורדופה, אז כל הזמן היא רוצה ללכת, ללך ולהגיד שבחה בבית אביה. כדכתיב, והיה ביום ההוא נאום השם, תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. שעל זה אמר רבי יוחנן, ככלה בבית חמיה ולא ככלה בבית אביה. וכוונת הפסוק פה מהושע שלעתיד לבוא ישראל יהיו משולים לכלה בבית חביה שהיא כבר לא מתביישת מבעלה, כי אם היא הייתה מתביישת היא הייתה מעדיפה להיות בבית אביה. עכשיו הגמרא הולכת להביא עוד דרשות של רבי יוחנן על פסוקים בשיר השירים. אחות לנו קטנה ושדיים אין לה, אמר רבי יוחנן, זו אילם שזכתה ללמוד ולא זכתה ללמד. אילם זה מדינה שהיה בה דניאל, שנאמר, ואני בשושן אשר באילם המדינה. זה נמצא באזור איראן של היום, העיר שושן היא בעצם הייתה הבירה של אילם. ודניאל זכה ללמוד, אבל הוא לא ריבץ, הוא לא לימד תורה בישראל. לעומת זאת, בבל גידלה את עזרא הסופר, שכתוב, הוא הכין לבבו לדרוש את תורת השם ולעשות וללמד בישראל חוק ומשפט. אז אילם משולה לאחות קטנה שלו מניקה. פסוק נוסף בשיר השירים, אני חומה ושדי כמגדלות, אמר רבי יוחנן, אני חומה זו תורה, ושדי כמגדלות אלו תלמידי חכמים. שהתורה מגינה על לומדיה כמו חומה,
ותלמידי חכמים שמניקים אחרים כמו שדיים הללו, הם מגינים על הדור כמו מגדלים. ורבא אמר, אני חומה זו כנסת ישראל, ושדי כמגדלות אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. אמר רב זוטרא בר טוביה, אמר רב, מה ידכתיב? מה זה מה שכתוב? אשר בנינו כנטעים מגודלים בנעוריהם, בנותינו כזוויות מכותבות תבנית היכל. והוא מסביר את הפסוק, אשר בנינו כנטעים אלו בחורי ישראל שלא טעמו טעם חטא. כנטיעים כמו הנטיעות היונקות שלא התקלקלו עדיין ולא יראה בהם שבר. הכוונה לעצים צעירים שרק עכשיו נטענו אותם. והמשך הפסוק, בנותינו כזוויות אלו בתולות ישראל שעוגדות פתחיהן לבעליהם. רש"י מביא שני פירושים, או שהן סותמות פתחיהם עד שמזדקקות לבעליהם ולא נבלות לאחרים, או לשון אחר שמגידות פתחיהן של נידה, דהיינו לבעליהם מתי הן נידות לפרוש מהם. והמקור להסבר של המילה זוויות, וכן הוא אומר ממה שכתוב, ומלאו כמזרק כזוויות מזבח. שכמו שהפסוק בזכריה מדבר על זוויות מצד מילוי, אז אותו דבר בנותינו הם כזוויות על ידי שמתמלות אהבה ואין נזקקות אלא עד שיבואו בעליהם. וזה פירוש שתואם לפירוש הראשון שרשי הביא קודם. תוספות לומד כזוויות מזבח מה להלן דם, כמו שיש במזבח, אף כאן מדובר על דם נידות. וזה מתאים לפירוש השני שראינו קודם ברשי. ממשיכה הגמרא, אי בית אימא, אם תרצה, תאמר מהכה, מהפסוק הזה, מזווינו מלאים מפיקים מזן אל זן, שהמילה זוויות מושוות למילה מזווה, שהוא מלא. ושוב כמו שאמרנו, או עניין של מתמלות תאווה, או עניין של מתמלות דם נידות. המשך הפסוק, מכותבות תבנית היכל, דהיינו, אלו ואלו, גם הבנים וגם הבנות, מעלה עליהם הכתוב, כאילו נבנה היכל בימיהן. כיוון שהזכירה הגמרא קודם את הפסוק מהושע, מביאה הגמרא עכשיו את ראשית הנבואה. דבר השם, אשר היה אל הושע וגומר, בימי עוזיהו יותם אחר זה חזקיה, מלכי יהודה. בפרק אחד נתאבו ארבעה נביאים, וגדול שבכולן הושע, שנאמר, תחילת דיבר השם בהושע. מה זה תחילת דיבר השם? וכי בהושע דיבר תחילה? הוא לא הנביא הראשון, והלא ממשע עד הושע, כמה נביאים? אמר רבי יוחנן, הכוונה תחילה לארבעה נביאים שנתנבאו באותו הפרק. ומי הם היו? ואלו הן? הושע, ישעיה, עמוס ומיכה. אז הושע היה הכי גדול שבכולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא להושע, בניך חטאו. והיה לו לומר להושע כתשובה, בניך הם, בני חנוניך הם, בני אברהם, יצחק ויעקב, גלגל רחמך עליהם. ולא דיו שלא אמר כך הושע, אלא אמר לפניו ריבונו של עולם, כל העולם שלך הוא, האווירם באומה אחרת. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אעשה לזקן זה? דהיינו איך אני אלמד אותו שהוא בעצם... צריך היה לבקש רחמים על עם ישראל. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אומר לו, לך וקח אישה זונה והוליד לך בנים זנונים. ואחר כך אומר לו, שלחה מעל פניך, אם הוא יכול לשלוח, אף אני אשלח את ישראל. וזה אנחנו את כל הדו-שיח הזה לומדים, מזה שנאמר, ויאמר השם אל הושע, לך קח לך אשת זנונים וילדי זנונים. אז את כל הדו-שיח הזה אנחנו לומדים, מזה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תיקח לך אשת זנונים, והוא לא אמר את זה לאף נביא אחר. ואחרי הציווי כתיב בביצוע וילך ויקח את גומר בת דבליים. דורשת הגמרא את השם שלה, מה זה גומר? אמר רב שהכל גומרים בה. דהיינו שגם אחרי שהוא התחתן איתה הכל היו גומרים בה את ביעתם ותאוות ליבם. הפכנו דף, בת דבליים, יש פה שתי דבלאות, דיבה רעה, בת דיבה רעה. דהיינו שתי דיבות, דומה בת דומה, שהיא הייתה זונה וגם אמא שלה הייתה זונה. ושמואל אמר שמתוקה בפי הכל כדבלה. שוב, עניין שהיא מזנה עם הכל, ורבי יוחנן אמר שהכל דשים בה כדבלה, או דבר אחר, לימוד אחר על השם שלה, גומר, אמר רבי יהודה שביקשו לגמר ממונם של ישראל בימיה, ורבי יוחנן אמר שהם לא רק רצו, אלא בזזו וגמרו באמת, שנאמר בספר מלכים, כי איבדם מלך אשור, וישימם כאפר לדוש. אחרי המדרש על השמות שלה עוברת הגמרא לילדים שנולדו, ותר ותלד לו בן, ויאמר השם אליו, קרא שמו יזרעאל, כי עוד מעד ופקדתי אדמי יזרעאל על בית יהוא, והשבתי ממלכות בית ישראל. ותר עוד ותלד בת, ויאמר לו, קרא שמה לא רוחמה, כי לא הוסיף עוד הרחם את בית ישראל, כי נשוא אשא להם. ותר ותלד בן, ויאמר, קרא שמו לא עמי, כי אתם לא עמי, ואנוכי לא אהיה לכם.
ומספרת הגמרא, לאחר שנולדו לו שני בנים ובת אחת, אמר לו הקדוש ברוך הוא להושע, לא היה לך ללמוד ממשה רבך, שכיוון שדיברתי עם הוא פירש מן האישה, היית צריך להבין את זה לבד, אז אפתה שאתה נביא, בדול עצמך ממנה. עונה לו הושע, אמר לו, ריבונו של עולם, יש לי בנים ממנה, ואין אני יכול להוציאה ולא לגרשה. מסביר המהרש"א, כי אם הוא היה פורש ממנה, מגרש אותה, אז בעצם זה היה מוציא לעז על הילדים, ורוב בעילות אחר הבעל, אז זה הבנים, הילדים של הושע. ואם היה מגרש אותה, היה יוצא לעז שהם לא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ומה אתה שאשתך זונה, ובניך בני זנונים, ואין אתה יודע אם שלך הם, אם של אחרים הם. כך ישראל, שהם בניי, בני בחוני, בני אברהם, יצחק ויעקב, שהם אחד מארבעה קניינים שקניתי בעולמי. ואחר הגמרא פותחת פה סוגריים ואומרת מה הם ארבעת הקניינים. תורה זה קניין אחד הכתיב, השם קנני ראשית דרכו. שמיים וארץ זה עוד קניין אחד הכתיב, קונה שמיים וארץ. בית המקדש זה קניין אחד הכתיב, הר זה קנתה ימינו. והנה, ישראל זה הקניין הרביעי, ישראל קניין אחד הכתיב, עם זו קנית. עד לפה סגור סוגריים, המשך הדיאלוג בין הקדוש ברוך הוא להושע, ואתה אמרת, האווירם באומה אחרת? אז כיוון שידע הושע והבין שחטא, עמד לבקש רחמים על עצמו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד שאתה מבקש רחמים על עצמך, בקש רחמים על ישראל. למה? שגזרתי עליהם שלוש גזרות בעבורך. ואומר רש"י, איזה שלוש גזרות? שהם רמוזים בשמות של הילדים. ישראל זה גולה, לא עמי ולא רוחמה. דהיינו, לא עמי זה אסתר פנים, ולא רוחמה, שהשם לא ירחם עליהם. ושלוש הגזרות האלה הם היו בעבורך בגלל שאתה הושע אמרת את זה. אז הושע עושה תשובה, עמד וביקש רחמים וביטל גזרה והתחיל לברכן, ועכשיו כל אחת מהברכות הם כנגד כל אחת מהגזרות, שנאמר, והיה מספר בני ישראל ככל הים, וגומר, והיה במקום אשר יאמר להם לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי, ונקבצו בני יהודה ובני ישראל יחדיו. אז עד לפה ביטול גזרת הגלות. הברכה הבאה, וזרעתי עלי בארץ וירחמתי את לא רוחמה, וזה לבטל את גזרת לא רוחמה. והברכה השלישית, ואמרתי ללא עמי, עמי אתה, וזה בשביל ביטול גזרת לא עמי. אמר רבי יוחנן, אוי לה לרבנות שמקברת את בעליה, שאין לך כל נביא ונביא שלא כיפח ארבעה מלכים בימיו. דהיינו שהנביא יאריך ימים יותר מארבעה מלכים שהיו בימיו, שנאמר, שכתוב בתחילת ישעיהו, חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים, והמשך הפסוק בימי עוזיה יותם, אחז יחזקיה מלכי יהודה. ורש"י מסביר שהסיבה היא כי המלכים מתנשאים ברבנות ולכן הם מתים. ממשיכה הגמרא, אמר רבי יוחנן, מפני מה זכה ירובעם בן יואש היה מלך ישראל להימנות עם מלכי יהודה, מפני שלא קיבל לשון הרע על עמוס. שואלת הגמרא, מנלן דאמנה, מאיפה אתה יודע שהוא נמנה עם מלכי יהודה? דכתיב, שכתוב בתחילת הושע, דבר השם אשר היה אל הושע בן בארי, בימי עוזיה יותם, אחז יחזקיה מלכי יהודה, וגם ובימי ירובעם בן יואש מלך ישראל. אז הוא זכה להימנות עם מלכי יהודה שהם עיקר המלכות, כי הוא לא קיבל את הלשון הרע על עמוס. אז שואלת הגמרא, הוא מנלן, מאיפה אתה יודע שהוא לא קיבל לשון הרע על עמוס? דכתיב, בוא נקרא בפנים, וישלח המציע כהן בית אל, הוא היה כומר לעבוד הזרה, אומר רש"י, אל ירובעם מלך ישראל לאמור, קשר עליך עמוס בקרב בית ישראל, לא תוכל הארץ להכיל את כל דבריו. מוכתיב, וכתוב בפסוק הבא, כי כה אמר עמוס, בחרב ימות ירובעם, בישראל גלו יגלה מעל אדמתו. ועל כך אמר ירובעם, חס ושלום, אמר אותו צדיק כך, ואם אמר, מה אעשה לו? הרי שכינה אמרה לו להגיד ככה. נשאלת השאלה, למה זה לשון הרע? הרי החפץ חיים בהלכות לשון הרע כלל יוד, אומר שאם אחד ראה אדם שעשה עוולה לחברו, או שבישו, או שציירו, ונודע לו בבירור, שהוא לא תיקן את הנזק, יכול לספר הדברים לפני אדם כדי לעזור למי שעשו לו את זה. אז למה זה לשון הרע? ואז החפץ חיים מביא פה שבעה כללים שצריך לשמור עליהם. ואנחנו רואים שבכלל הרביעי הוא אומר שלא יגדיל העוולה יותר ממה שהיא. וזו בעצם הסיבה שזה היה לשון הרע, כי כמו שראינו בפסוק, הוא אמר שם, כה אמר עמוס, בחרב ימות ירובעם. ועל כך ירובעם התפלח, חס ושלום אמר אותו צדיק כך, כי היה ירובעם היה מובטח מריבונו של עולם, שהמלכות תהיה עד בני רביעים ליהו. ואכן מה שעמוס אמר היה וקמתי על בית ירובעם בחרב, לא שירובעם ימות, לכן זה היה לשון הרע. ממשיכה הגמרא, אמר רבי אלעזר, אפילו בשעת כעסו של הקדוש ברוך הוא זוכר את הרחמים, שנאמר, כי לא אוסיף עוד ארחם את בית ישראל.
אז אפילו כשמדברים פורענות, משתמשים בפועל של רחמים, הרחם. רבי יוסי ברבי חנינה אמר מהכה, יש פסוק בלשון שאלה, כי נסו אשא להם? מסביר רשי שהמילים נסו אשא זה לשון סליחה, והפסוק עצמו הוא בלשון של תמיהה. בכל זאת, אפילו שזה לשון של תמיהה שאני לא אסלח להם, עדיין המילה סליחה מופיעה. ממשיכה הגמרא. ואמר רבי אליעזר, לא יגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבין האומות, אלא כדי שיתווספו עליהם גרים, שנאמר בנבואת עמוס, סליחה, בנבואת הושע, וזרעתיה לי בארץ. הפועל זרעתיה, כלום אדם זורע שאה, אלא בשביל מה? אלא להכניס כמה קורין. אז גם הגלות היא כמו זריעה, כדי שבסוף יצאו משם יותר אנשים ממה שנכנסו. רבי יוחנן אמר, מהכה. מכאן, מהמשך הפסוק, וריחמתי את לא רוחמה. בהמשך הפסוק שלא מופיע פה, ואמרתי ללא עמי, עמי אתה. זאת אומרת, גם מי שהוא לא עמי, דהיינו הגרים, הוא יהיה עמי. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מה ידכתיב? מה זה מה שכתוב? אל תלשן עבד אל אדוניו, פן יקללך ואשמת, וכתיב בפסוק הבא, דור אביו יקלל ואת אמו לא יברך. אז לפי הרצף בין שני הפסוקים, מה זאת אומרת? משום דה אביו יקלל ואת אמו לא יברך, אל תלשן עבד אל אדוניו, מה הקשר? לכן דרש רשבי, אלא אפילו דור שאביו יקלל ואת אמו לא יברך, כן, בלשון עדינה, את אמו לא יברך, בכל זאת אל תלשן עבד אל אדוניו, דהיינו אל תבקש מהקדוש ברוך הוא להניש אותם. מנהלן, מאיכן אתה יודע את זה? מהושע, כמו שראינו לעניין אשת הזנונים שהוא הצטווה לקחת. אמר רבי יושעיה, מהי דכתיב? מה זה מה שכתוב בספר שופטים? צדקות פרזונו בישראל, כאשר פשט הפסוק בשירת דבורה, שעם ישראל צריכים להודות לריבונו של עולם על הצדקה שהוא עשה אותם, שעכשיו הם יכולים לשבת בערי פרזונו, דהיינו בערים שאין להם חומה. אבל רבי יושעיה דורש, צדקה עשה הקדוש ברוך הוא בישראל שפזרן לבין האומות, והיינו דאמר לו ההוא מינה, וזה מה שאמר אותו אפיקורס או נוצרי לרבי חנינה. אנן מעלינן מנייכו, אנחנו יותר טובים מכם, למה? כתיב בחו, בכם כתוב בספר מלכי, בוא נקרא בפנים, כי ששת חודשים ישב שם יואב וכל ישראל, עד הכרית כל זכר באדום. זאת אומרת, עם ישראל השמיד את כל הזכרים של אדום. ואומר המין הזה, ואילו אנן, ואילו אנחנו, הייתים חוגבן כמה שנה, אתם נמצאים אצלנו הרבה שנים, ולא כעבדין לכם מידי, ואנחנו לא עשו לכם שום דבר. אמר לו, עונה לו, רבי חנינה, רצונך יתפה לך תלמיד אחד, אולי איזה תלמיד שפה יענה לך, נתפה לי רבי יושעיה, הלך אליו רבי יושעיה לדבר איתו. אמר לו, למה אתם לא עושים לנו כלום? משום דה לא ידיתו, אתם לא יודעים איך יתעבדו, מה תעשו לנו? תחלילן כולהו? האם אתם תהרגו את כולנו? הרי אתם לא יכולים, ליתניו גבייכו, לא כולנו נמצאים אצלכם, אתם לא יכולים לחלות את כולנו. אלא מה, מי דאיק אגבייכו? אולי תהרגו רק את אלה שנמצאים אצלכם? אז קרי לכו, יקראו לכם כל הממלכות האחרות, מלכות הקטיעתה, מלכות קטועה, מלכות חסרה, זה ביזיון לכם. אמר לי, גפה דרומאי, גפה דרומאי זה לשון שבועה, כאילו חומה רומאית, או לשון נקייה כנראה לעבודה זרה שמגינה עליהם כחומה, באמת, בהנחתיננו באסלקינן, במחשבה הזאת, בזה אנחנו יורדים ובזה אנחנו עולים. זאת אומרת, באמת אנחנו כל היום מתעסקים במה לעשות איתכם, היהודים. ממשיכה הגמרא, תני רבחיה, שנה רבחיה. מה ידכתיב? מה זה מה שכתוב באיוב? אלוהים מבין דרכה והוא ידע את מקומה. יודע הקדוש ברוך הוא את ישראל שאינם יכולים לגבל גזרות אכזריות של ממלכת אדום. לפיכך הגלה אותם לבבל. ואמר רבי אלעזר, הפוך, לא הגלה הקדוש ברוך הוא את ישראל לבבל, אלא מפני שבבל עמוקה כשאול, או פיזית היא מאוד נמוכה, או בגלל שהצרות שם מאוד גדולות, שנאמר בנבואת הושע, מיד שאול אפדם, ממוות אגלם. כן, אם הצרות הן כאלה גדולות כעומק השאול, אז יהיה לנו ישועה. רבי חנינה אמר, מפני שקרוב לשונם ללשון תורה. כי הארמית בבבל דומה ללשונות השמיות, וככה לא תשתכח התורה. רבי יוחנן אמר, מפני ששגרן לבית אימן, כי הרי אברהם יצא מאור כסדים, משל לאדם שקהל עשה לשתו, לאחן משגרה, לבית אימה. וזה דומה, והיינו דרבי אלכסנדרי, שהוא אמר, שלושה חזרו למטעתן, ואלו הן, ישראל, כסף מצרים, וכתב לוחות, ועכשיו מפרטים את זה. ישראל, הדאמרן, מה שאמרנו שהגלו אותם לבבל. כסף מצרים, דכתיב, בספר מלכים, והיא בשנה החמישית למלך רחבעם, עלה שישק מלך מצרים על ירושלים,
בהמשך הפסוק, ויקח את אוצרות בית השם ואת אוצרות בית המלך, זאת אומרת, הוא לקח את כל האוצרות, את כל הכסף שעם ישראל בעצם לקח מיציאת מצרים. והדבר השלישי, כתב הלוחות, דכתיב, וישברם לעיניכם, ומה הדגש לעיניכם? כלומר, דבר פלא ראיתם שם שהעין פונה להסתכל בו, טענה שהלוחות נשברו, אבל האותיות שהיו כתובות שם פורחות, ובעצם חזרו למדעתן, דהיינו לשמיים. עד לכאן דף פי זין.